בית העמודים הוא הבית של מוזיקאי הג'אז בישראל. בית לאומנים ולמוזיקאים ולמוזיקה. זה פשוט המוקד לג'אז. זה אחד המקומות היחידים שבאמת קורה משהו כזה יפה. והפסנתר שיש שם כרגע, יש לו את הקסם שלו, אבל הוא כבר עשה את שלו. מגיע למקום הזה פסנתר הכי טוב שיש. התכנסנו כאן פסנתרנים ופסנתרניות בעצם לבקש מכם עזרה לשדרג את הפסנתר. איך בוחרים פסנתר? אז שלחנו את יונתן ריקליס ועדן לדין, שניים מהפסנתרנים המדהימים שלנו שמנגנים ג'אז בסגנונות שונים, לבחור פסנתר חדש לבית העם. פחות התחברתי אליו, האמת. שלא פחות, השאלה זה החדר? עד שמצאנו את הפסנתר המושלם. תשמע, זה פסנתר מדהים. לפטרוף הזה יש באמת את כל החבילה. יש לו צליל באמת ממש. קטיפתי, אצילי, פעמוני. השאלה, אם באמת נשיג קציב כזה. אנחנו נותנים 10,000 ש"ח לבית העמודים, בתור פתיח. הבאנו מצלמות, מיקרופונים, וקראנו ל-15 מפסנתרני הג'אז המעולים שלנו לבדוק את הפסנתר בעצמם. אני מתרגשת. פסנתר מדהים. מאוד מזמין הלחנה בזמן אמת. מאוד מזמין יצירה. איך הקליד יורד, זה לא דבר מובן מאליו, יש לו מסע שהוא עושה, ויכולתי באמת לחקור את זה, כאילו עכשיו שניגנתי, ווואלה, בא לי עוד. אתה מנגן על הפסנתר, והפסנתר מנגן עליך, וממש תענוג. זה הפסנתר שצריך להיות שם, שכולם, מי שיבוא לנגן ולשמוע, שיעוף. הרבה יותר קל להתחבר למוזיקה, כשהפסנתר באמת שם, בשבילי. אני חושבת שזה פשוט שדרג את כל החוויה של כולם. בין אם שלנו, הפסנתרנים, המוזיקאים, ושלכם, הקהל שתומך לאורך שנים. כל הדברים הטובים בעמודים קרו בגלל שהאמנים והקהל חברו לשיתוף פעולה. לגמרי. הקטעים שכולם הקליטו מחכים לכם לצפייה והאזנה בצד השני של דף התרומה. אנחנו צריכים אותו, חייבים אותו. זה, that's the one. אני אישית הולך לתרום, אז תתרמו גם אתם. קדימה. אני בעד. צריך את זה לעמודים. תעזרו לנו. אם יהיה לי פסנתר כזה שם כשאני הולך לנגן, זה ממש עוד יותר... אני עושה את החוויה עוד יותר מדהימה לכולם. אנחנו לא יכולים ולא נוכל לעשות את זה בלעדיכם. שתפו את הדף הזה עם מי שאתם מכירים וחושבים שזה יכול לעניין אותו, כדי שיחד נצליח.